קייק בצבע אדום צהוב, בחור בן 27, בריא בדרך כלל, בשם נחום. פה מצאנו את הקייק, הקייק על עוגן. אוקיי, בסדר? על הקייק יש דגים וחץ. יש דגים וחץ? כן. אין לך גורם משקולות על הקייק? אין שום דבר. זה יכול להיות שקיים המשקולות. דגים וחץ. הבן אדם על הסיפול! בפרק 7 כאן שידור ימי. סיוע. אני צריך את הסיוע שלכם. יש דיווח על סירה שיצאה ממנה עוד מצוקה. תוציאו לי שם גם כלי שיט, בבקשה, זה נמצא צפונית לנמל אשדוד. סירת רט"ג משידור ימי תל אביב. שומע, כאן סירת שרון של רט"ג. אנחנו בדרך אליו. קדימה, תרגל, דבר איתו. אדוני, הכל בסדר.